זהו, מספיק מספיק חול, שלא יהיה יותר מדי. רגע, תעזבו, שיהיה בוט. זה בוט כזה, אבל כן, אבל חזק. זה בדיוק בוט. קרוב מדי להם. אפילו עוד. קאקי! איך קאקי? הם מרדירים עוד קצת מים. עוד קצת קאקי. עוד מים? לא, לא. צריכים עוד מים. לא, לא, זה עכשיו נהיה לי בול, זה בסדר בדיוק. עכשיו זה לא... עכשיו זה ייכנס בין האבנים. כן, אפילו עוד. זהו, עכשיו... זהו, עכשיו אפשר למלא בין האבנים. הנה, עכשיו הבאתי לכם עוד איזה... מה זה? אבל מה? אימא! יופי, קודם תמלו את זה, אם צריך. עכשיו כל אחד ייקח חופת בוץ ביד. תלכו על האבנים, בדיוק. יפה, בין האבנים, בין האבנים. בין החריצים. גם אני רוצה. גם אתה. גם אתה, אתה הרעיון שלך. כן, הרעיון שלי לא לעשות ככה. הוא נותן לפועלים שלו יד. לא, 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 בין האבנים, לא שם. כן, בין האבנים הקטנות, לא הגדולות. בטח שללכלך את הדיון. זה לא היה על יולי. זה כולם מעשים עליי. היי, למה? אבל משלי, איתך. בוא נמוח את זה. למה צריך? שמים את זה מתחת.